מכתב מעורך דין. במהלך 20 לשני הודיע מרשתי על ביטול החופשה. סידורי לינה, 6,700, כל זה. מכתב מעורך דין, לא תחזיר את הכסף. זה לא, זה לחם יומנו, כל יום. ענף התיירות, כידוע, ספג מהלומה קשה. אבל גם בתוך העולם הזה יש מי שנפגעו יותר. יש לנו אפס פעילות. אנחנו לא נמצאים במדדים של ירדנו 20%, 30%, 50%. אנחנו נמצאים במדד של אפס הכנסה. חברות התעופה מבקשות הלוואות ונמצאות בכותרות, בתי המלון נפתחו לאיתם, אבל משרדי הנסיעות, הסוכנים, מדריכי הטיולים לחול, כל ענף הטיולים המאורגנים, כל אלה רחוקים לראות את האופק. זה פשוט אבסורד, איך הענף שנפגע הכי קשה מהשלב הראשון וחטף את המכה הכי גדולה והכי פחות יש לו אופק יציאה, קיבל הכי פחות סיוע מהמדינה. רוב משרדי הנסיעות לא מצליחים לקבל הלוואות בבנקים מאחר שטוענים שאנחנו עסק בסיכון. למעשה, הענף הזה נעצר אולי ראשון, כבר בפברואר כשביטלו את הטיסות למזרח וסגרו את השמיים, ועד עכשיו אין צפי לחזרתו לפעילות סדירה, אבל ברור שזה לא יהיה השנה הזו. הפסימים חושבים שגם הרבה אחרי. פה עובדות שתי יועצות תיירות. כן. אחת 20 שנה, אחת 25 שנה. הם בדרך כלל פה כרגע הם בבית. בבית, בוודאי. ופה אני רואה שגם נטוש. ככל שאנחנו רואים תקווה, וחשבנו שבראשון ליוני ייפתח, או ב-15 ליוני ייפתח, אמרנו, אוקיי, בסדר, כבר אפשר להתחיל ללכת עם זה. כלום. אנחנו רואים שזה מתרחק מאיתנו. יש חברות בשוק הישראלי שהודיעו שהם לא מחזירים את העובדים עד ראשון לנובמבר, ואנחנו באמת בצרה צרועה. בישראל מאות משרדי נסיעות, בענף מעסיקים בעקיפין כ-20,000 עובדים, יותר מ-70% נמצאים כעת בבית. כך גם למעלה מ-5,000 מדריכי טיולים לחול. אין כל פעילות בשוק, כי יש עדיין חובת בידוד, גם ממדינות שהוגדרו ירוקות, בהן קפריסין, יוון, אוסטריה, מונטנגרו ואיי סיישל. אנשים פשוט לא מזמינים חופשות, חברות הביטוח לא מבטחות נגד קורונה. זה גזר דין מוות על עונת הקיץ עכשיו, שלא לדבר גם על עונת חגי תשרי, ואין סיבה. כמו שהמדינה ידעה לשבת ולמצוא פתרונות ואיזונים, איך לפתוח תחבורה ציבורית, איך לפתוח מסעדות, תתכבד ותמצא דרך איך לפתוח בצורה מאוזנת גם את השמיים של מדינת ישראל, בטח ובטח למדינות ירוקות. התחום הזה גם רווי בעסקים קטנים, משפחתיים, המעסיקים גם אוכלוסייה בוגרת וגם לא מעט משפחות חד-הוריות. רבים מהמשרדים ממוקמים גם בפריפריה. גם הענקים שהיו בטוחים שיקבלו ירדו מהפרק. הנכס הכי גדול שיש לי בעסק זה העובדים שלי, הידע שלהם, הקשרים שלהם, הלקוחות שלהם וכדומה. הייתי מצפה ראשית כל שיעריכו את החלטים כדי שיתנו לי אוויר, אחרת אני צריך לפטר את העובדים האלו. וללכת לחפש את עצמי מחדש. הם לא יחכו לך. הם לא יחכו לי, הם צריכים למצוא מקצוע חדש, כי גם מישהו אחר לא ייקח אותם. האם המדינה צריכה להתערב גם כאן? כנראה שכן. בינתיים עסקים שהם מפעלי חיים פשוט קורסים. ייתכן מאוד שגם אם גלגל ההצלה ייזרק לעברם, זה כבר יהיה מאוחר מדי. אני לא בוכה, אני לא מתמסכן, אבל המצב שלי הוא מאוד מאוד קשה, ואני לא רוצה לסגור את מפעל חיי. לא רוצה לסגור את מפעל חיי.